קטנים שלי. אז הנה חלק 3 למרות שהיה רק 20 ליקים. אז מקווה להערכה. קיצור היא פשוט משכה אותי איתה וניסיתי ללכת אבל היא לא נתנה לי. פרצוף בוכה בחימו. אמרתי לה תשחררי אותי והיא פשוט לא עזבה אותי אחרי שאמרתי לו את זה היא אמרה אני אשחרר אותך רק אם את תבואי לבית שלי. ובגלל שרציתי שתות תשחרר אותי אז אני באתי לבית שלה. פרצוף בוכה בחימו. וכל הדרך לבית שלה תות ניסתה שנחזיק ידיים אז היא החזיקה לי את היד חזק. זה היה פשוט היום הכי חרא בעולם. ואז שהגענו לבית של תות התחילה לשאול אותי שאלות בלי סוף. פרצוף לא משועשע. ואמרתי לתות בגלל שהיא הכפרה לי ולא היה לי כוח עלה שאני צריכה ללכת ותות נעלה את הדלת ושמעה את המפתח גבוה. סוגריים תות הייתה יותר גבוה ממני בראש. אז אחר כך צעקתי על תות והיא פשוט סתמה לי את הפה ונשקה אותי. גולגולת. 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 היה לי להקיא כי תות אכלה לפני זה נראה לי אגוזים ואני שונאת אגוזים. וגם בגלל שזו תות. פרצוף לא משועשע. ואחר שתות נשקה אותי והיה לי להקיא תות לקחה סלוטיפ קשרה לי את הידיים ואז אמרה לי 3 נקודות. יהיה חלק 2 ב30 ליקים.